שמעת מה? לא שמעתי. אקדח שלי מוכן, מחסניות, אני בשבילך הכנתי מחסנית עם 16 כלים, אני עכשיו בדרך אליך, אני מטפל בך, באישה שלך, בילדים שלך, ואנחנו נראה, כן, ואנחנו נראה כמה אתה תצחק. מה, מה תעשה לי? מה תעשה לי? במקרה אני שוטר, איסמי עבד. 627. איסמי עבד. איך קוראים לך? איסמי עבד, במקרה אני גם שוטר בעצמי, אני עכשיו בדרך אליך. אתה שוטר? איפה אתה שוטר? אני גר בצפון, איסמי עבד. איפה אתה גר? אני עכשיו בדרך אליך, אני עכשיו בדרך אליך. איפה אתה גר אבל? בוא, שאני יותר קרוב, שנבוא אליך. איפה אתה גר? סליחה, מספר הטלפון שלי. אני עכשיו בדרך אליך, תחכה. אתה בדרך אליי, במה אתה עושה לי? מה אני אעשה לך? הנה, בוא, אתה תכיר אקדח שלי מקרוב, מחסנית שלי. אני אכיר את האקדח שלך מקרוב? כן, אני אטפל באישה שלך, בילדים שלך. כן, מה אתה עושה להם? במקרה אני שוטר בעצמי, אז לא זוכל, למי אתה רוצה להתלונן? מה אתה רוצה לעשות? אתה שוטר בעצמך? ציני? אתה פגעת בעם שלנו יותר מדי, זמנך נגמר, אני עכשיו בדרך אליך, עכשיו בזה.